פרח יפה. מאוד יפה. אבל מה זה? מאיפה הוא נפל? מה, במקום גשם יורדים פרחים מהשמיים? מימי, הוא לא נפל מהשמיים, הוא בטח נשר מהעץ. מהעץ? הוא הגיע! הוא הגיע! מימי, הוא הגיע! מי הגיע? ט"ו בשבט, מימי! ט"ו בשבט הגיע! יואו, מימי, תראי. בכל פעם שט"ו בשבט מגיע, השקדיה שלנו פורחת. איזה פרחים יפים ולבנים, איזה פרחים יפים. רינת! מה? אולי נגיד לו שיבוא יותר, ואז הוא יבוא כל השנה. ט"ו בשבט, אתה שומע? תבוא כל יום, כל הזמן תבוא, בסדר? מימי. ט"ו בשבט לא יכול לבוא כל היום, כל הזמן, כל מתי שאפשר. ט"ו בשבט מגיע רק פעם אחת בשנה. אז תשאירי שיר לט"ו בשבט. ורינת, תשאירי גם שיר להשקדיה. ורינת... מה? תשאירי גם בשבילי? בטח, מימי שלי. ועכשיו חוגגים. מיץ פטל אדום וטעים. מיץ פטל? חג ט"ו בשבט שמח. ט"ו בשבט שמח. השקדיה פורחת ושמש בזורחת, ציפורים מראש כל גג מבשרות את בוא החג. ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות. הארץ משוועת, הגיע עת לטעת, כל אחד ייקח לו עץ, בעדים נצא חוצץ. ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות, ט"ו בשבט הגיע, חג לאילנות. וואו, איזה פרח יפה. אני חושבת שרינת הביאה לי אותו במתנה. אוי, אבל שהוא לא יתייבש. אני יודעת, אני אביא לך אגרטל פרח, ואז אני אתן לך לשתות המון מים. פרחים אוהבים מים, נכון? רק רגע. בבקשה. עכשיו נשים אותך באגרטל. יופי. לא להתייבש, בסדר? נו, תשתה. נו, תשתה. מימי, מה את בדיוק עושה? רינת, תודה על המתנה, איזה פרח יפה הבאת לי, אבל את שכחת לשים אותו באגרטל. מימי, זה לא פרח, זה עץ. רינת? את התבלבלת. זה לא עץ גדול, זה פרח, כי הוא קטן. מימי, זה עץ תינוק. עץ תינוק? כן. אז אני חושבת שהוא בוכה. הוא בוכה? רק רגע, אני אקשיב. וואו, מימי, את צודקת. העץ תינוק בוכה. אז את יודעת מה צריך לעשות? מה? צריך לשתול אותו באדמה, כדי שיגדל ויהיה שמח. לשתול? כן. שותלים את העץ תינוק באדמה, משקים במים ומחכים. זהו, הנה עכשיו הוא באדמה, אני משקה אותו. זהו. מימי, מה את עושה? אמרת שצריך
לחכות שהוא יגדל, אז אני מחכה. נו, עץ, תגדל. רינת, מה? אני חושבת שהעץ הזה מקולקל. הוא לא גדל בכלל. מימי, עצים לא גדלים כל כך מהר. צריך לחכות אולי שנה, אולי שנתיים, ובט"ו בשבט הבא יהיה לנו עץ מלא בתפוזים. ואז אני אוכל לאכול את כל התפוזים? כן, אפשר לקטוף את כל התפוזים ולאכול אותם ולעשות סלט תפוזים, מיץ תפוזים, קומפוט תפוזים. רינת, מה עוד עושים בט"ו בשבט? בט"ו בשבט יוצאים לטייל בחיק הטבע עם אבא ואמא ושותלים עצים חדשים באדמה מה, כמו עץ התינוק שלנו? כן. אני כל כך אוהבת את ט"ו בשבט. גם אני. את רוצה שנלך לטייל בחיק הטבע? כן. אז תביא את העץ תינוק. ונשתול אותו באדמה אמיתית? אמיתית. וגדולה? כן, ואז הגשם ישקה אותו. כך הולכים השותלים, רום בלב ועת ביד, מן העיר ומן הכפר, מן העמק מן ההר. בט"ו בשבט, בט"ו בשבט, בט"ו בשבט, בט"ו בשבט. למה באתם השותלים? נח הקרקע ובצור, רגע ומוצריב נחפור, בהרים ובמישור. בט"ו בשבט, בט"ו בשבט, בט"ו בשבט, בט"ו בשבט. מה יהא פה השותלים? שתהיה בכל גומה, יער תפרוצי לו, ארצנו היפה. בט"ו בשבט, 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 בט"ו פרחים בכל מיני צבעים. חג שמח. איזה ריח. חג שמח. חג שמח. חג שמח. מה? את מדברת על הפרחים. נכון, מיני. איחלתי להם חג שמח. חג? כן, איזה חג היום בכלל? ט"ו בשבט, מימי. ט"ו בשבט? כן. ט"ו בשבט זה ראש השנה לאילנות, וגם לכל הפרחים ולעלים. בט"ו בשבט, מימי, שותלים פרחים חדשים באדמה וגם עצים חדשים. ט"ו בשבט זה החג הכי ירוק של השנה. וואו, אז חג שמח לכל הגן. חג שמח. חג שמח, עץ. פרח, חג שמח. מימי, פרח, חג מימי, שמח. מימי, מה? מימי. מה? זה פרח וזה פרח וזה פרח. כן. אבל לכל אחד יש שם. שם? כן, רוצה שאני אעשה לכם היכרות? זוהי סיטבנית. סיטבנית? נעים מאוד, אני מימי. את כל כך סגלגלה. וזוהי שושנה. שושנה. כל כך יפה, כמו ספרדיה היא נראית. ואדומה. וזה סביון. סביון? הוא קצת חוצפן. וזאת רכבת עדינה. רינת, היא ביישנית. נכון, רכבת עדינה וביישנית. חג
חג היום לגן, חג לפרח, חג ליער, חג לכל אילן, חג לפרח, חג ליער, חג לכל אילן. אחרי החגים יתחדש הכל, יתחדשו וישובו ימי החול. האוויר העפר, המטר והאש, גם אתה תתחדש. להתראות.